להתכנס תחת מטריה אחת בהובלה של הג'וינט, לאפשר פיתוח של ידע, כלים, מיומנויות, תפיסות. התפיסה הלאומית להכשרות בדמנציה היא אחד משבע המלצות בעצם של התוכנית הלאומית לדמנציה. עולם הזקנה והטיפול באנשים מפוצל בין הרבה מאוד משרדים וגופים. פעם ראשונה בארץ שכל כך הרבה גופים וארגונים שעוסקים בדמנציה יוצרים בצורה משותפת הרבה מאוד תוצרי ידע מקצועיים. לפתח תפיסה, מושגים, להכיר אחד את השני ולצאת עם תוצר שהוא תוצר אחיד. לחבור לאנשי מקצוע. שכל אחד מהם בא עם הרקע שלו, עם הניסיון. כולם באו עם הרבה מאוד ידע ורצון לתרום. זה לקחת חלק בקבוצה מאוד איכותית ומקצועית. ציור מוחות של כל המשתתפות בפורום, לשמוע על התוכניות שלהם, לקבל רעיונות. מעלים את הצרכים מהשטח, עובדים יחד. ההבנה שלא כל הידע נמצא אצלי. וכשאנחנו מתקבצים ביחד במשך תקופה ארוכה, בסופו של דבר, התוצר הסופי הוא תוצר מאוד מאוד מקצועי. תהליך שמעצב פרוגרמה בראייה לטווח ארוך, בראייה מאוד מאוד רחבה, באופן רב תחומי. החשיבות של הפורום הוא שבסופו יש לנו תפיסת הכשרות לאומית בדמנציה, יצירת שפה משותפת וסטנדרט משותף לכלל ההכשרות ברמה הלאומית. איזשהו תו תקן או סטנדרט לאומי בתחום שמגדיר לכולנו איזה ידע, מיומנויות ותפיסות אנחנו צריכים להעביר בהכשרות של קהלי היעד השונים. הפורום הזה אפשר לי להרחיב את נקודת המבט שלי ואת ההסתכלות שלי לגבי המענים שנדרשים מעבר לחולים ולבני המשפחות. יש פה משהו שהוא מאוד מאוד חדשני. הלמידה, המפגש, ההיכרות ופיתוח תפיסה אחידה שמתורגמת להכשרות של עובדים סוציאליים ובעלי תפקידים רבים נוספים. שבאים במגע עם האדם ובני המשפחה שלו. כל האנשים שמטפלים באנשים עם דמנציה בארץ מדברים את אותה שפה. הצלחה אדירה. הפעם זה פעם יחידה שכולם נפגשים ביחד, מסתכלים על נושא הדמנציה, מבינים איזה חוסרים יש, מה עוד צריך לפתח. ועם זה כל אחד חוזר לארגון שלו, מטמיע את זה בארגון. פיתחנו במהלך הפורום קורס עבור רופאים וסקטורים מקצועיים אחרים. הקורס התבסס בעצם על תפיסת ההכשרות. הפורום הזה דחף אותנו לעשות עוד ועוד הכשרות. תהליך שביצענו של הכשרת סוכנות שינוי היה חדשני וייחודי. ראינו בו כמה כוח יש לאשת מקצוע מחויבת לתהליך בהטמעה של התפיסה ושל התוצרים בצורה משמעותית וטובה, גם בארגון שלה וגם מחוץ עליה. המהלך הזה ייצר תוצרים רבים, גם מערכי הכשרה, גם מידע. החומר עזר של דפי מידע למטפלות והחוברות שהופקו משמשים אותי בעבודה היומיומית. יצרנו תשתית של ידע עבור כלל העובדים הסוציאליים במחלקות שלנו. בימים אלה אנחנו עושים וובינר מכל מקצועות הבריאות, רפואה, סיעוד והפער הרפואיים בנושא של מסע המטופל עם הדמנציה. משרד הבריאות מעודד הכשרות של התפיסה הלאומית להכשרות בדמנציה ברחבי הארץ. בבקרות כבר צפינו בהטמעה של התפיסה במחוזות שונים, למשל של קופות החולים. אנחנו פועלים לעודד הכשרה ברמה הארצית לכלל הקהלים שמטפלים באנשים עם דמנציה במדינת ישראל. התפיסה בדמנציה עולה בקנה אחד עם צורת העבודה של בית ספר לאומי לקידום הזדקנות מיטבית על שם ג'ודי מורטון. הכוונה היא להוביל שינוי מערכתי רחב בתוך מערכות שעוסקות בזקנה. נעשתה כאן עבודה מאוד מאוד רצינית, מאוד מקצועית, בהיבט של תחושת השליחות, במידות, בערכים, איך להתייחס לאנשים, וגם במתן כלים, במתן מיומנויות. הייתה הרגשה של שייכות לקבוצה, של מחויבות מאוד גדולה לתהליך, וגם תאריך יעד להפצה של התוצרים החשובים. זה מחדד לנו את המקום החשוב שיש לשירותים החברתיים, בקידום איכות החיים של אנשים עם דמנציה ובני המשפחות. שיתוף פעולה בין כל הגורמים, זה מה שמביא להצלחה ולהעלאה של המודעות ולפעילות מאוד מוצלחת בתחום התוכנית הלאומית לדמנציה. אני חושבת שהפורום שלנו לא היה מגיע להישגים שאליהם הוא הגיע, אלמלא המחויבות, המקצועיות והאכפתיות של כל אחד מהשותפים בדרך. ותודה שצעדתם יחד איתנו לעבר פיתוח תפיסת הכשרות לאומית בדמנציה בישראל.